ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז. ערב טוב אראל. תשמע, אני יכול להראות לך משהו? בוודאי. בוא נראה דברים, אתמול, קרחנה בירושלים. בבקשה, דברים שהביא לנו מוטי קסטל. בבקשה, בוא נראה. איזה כיף, איזה כיף, הסגר הזה, עושים בלגני ועוגלים. תראה, אני, אתה מכיר אותי, רציתי בכלל לדבר על אמריקה, ועל החשיבות של התיקון הראשון לחוקה, וחופש הביטוי, וחופש המחאה, וזה דברים קדושים במדינה דמוקרטית. גם חופש המחאה של החבר'ה הללו. אבל באמת, אין איזה צורה, אתה יודע, הבן שלי חזר מחמישה שבועות בטירונות חיר, וכאילו לא יכול לצאת מהבית, אסור לצאת מהבית, חותמים כאילו, הם חותמים על מסמך, אסור לצאת, אסור לנהוג, אסור, יושב כאילו 48 שעות בבית לא יוצא, ותשמע, זה לזרוק פס, זה לזרוק פס על מדינת ישראל, זה הצורה הזאת שהשופטים הסתכלו, שגם מנדלבליט ושופטי בגץ, ויראו איך מנצלים את חופש המחאה, גם לעצרת פוליטית שהייתה שם של המפלגה הדמוקרטית, אבל גם למסיבה. למה? אבל למה? גם המשטרה למה? זורקת פה פס. כן, ואיפה המשטרה? אני רואה פה חבר'ה בלי מסכות, אני רואה פה שום דבר שקשור, שלא נראה כמו הפגנה או אמירה פוליטית. יש פה פשוט מסיבה ברחובה של עיר, ששאר אזרחי ישראל נשארים בבית. לא מצליח להבין את זה, זו חרפה. תפילת יהודים על הר הבית, על מה, בשם מה אוסרים תפילת יהודים על הר הבית? הרי ערך חופש הפולחן הוא לא פחות מחופש המחאה. מה אומרת המשטרה? אומרת, זה מסכן את הציבור, שלום הציבור, זה יכול לגרום למלחמה וכולי, ויעבדו חיי אדם. אבל זה מרשים את הבדיחה הזאת. אבל אני אגיד לך יותר מזה, יש כאן גם השחתה של רכוש ציבורי, שזה בכלל חוק אחר. מה זה לרקוד על הכיכר, לרקוד על המזרקה? מה זה הדברים האלה? מה זה להרוס את הדברים האלה? מה זה לרסס על קירות? תקשיב, משטרת ישראל פה אשמה באירוע הזה, כי זה שבגץ מנהל פה את העניינים, וכבר אני אגיד לך מלי של בגץ בנושאים הדומים, אבל זה מה שאתה רואה כאן, היו צריכים להיות כאן 300-400 דוחות, ובזה היה נגמר הסיפור. אבל זה לא קורה, ככה זה קורה. אני רוצה מילה אחת על בגץ לומר לך. בקטנה, כן. שמעת היום על נושא החמץ? כן, בגץ החליט שמותר להכניס חמץ. כן, החליט, פסח, חמנה לו את הסבתא. מחר הרחוב נפרד כבר לא יהיה. מחרותיים תחבורה ציבורית בשבת, וגם כל מי שרוצה להתחתן עם גויה ולקבל גושפנקה אפשרי, כי בגץ נראה לי צריך לנסוע בפסח לדובאי, למה נראה לי שם יותר קשר, זה כבר היום יותר. יותר קשר מאשר פה בישראל. כן. טוב, מתחילים. הערב בסיפור המרכזי, זריקה על הנהלים. קופות החולים מחסנות ללא תיעדוף, וקופת חולים מכבי דווקא מקפידים, וחוטפים מהמבוטחים. מיד, נציג מכבי בראיון. בחירות 2021, משה בוגי יעלון נפרד מלפיד, ומקים עוד מפלגה בגוש השמאל. בנט וסמוטריץ' מתקרבים לפיצול, מיד באולפן, חבר הכנסת ניר ברקת, הליכוד. טרור האבנים. קצין צה"ל נפגע מאבן בראשו, וצה"ל בחרו להצניע את האירוע ונמנעים מפרסום נתונים. וגם חשיפת הסיפור המרכזי. מכשור רפואי נמכר על ידי בתי חולים יחד עם פרטים רגישים של מטופלים. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז. טוב. בהמשך התוכנית אנחנו נביא ברעיון בלעדי את עורך דין יהודה שמעון, שמואשם כמי שעיקה את מפקד גצר גולני, נשמע את הגרסה שלו. אבל עוד קודם לכן, יש באמת תוכנית קדושה ומעניינת, כמו ששמענו, אבל ראשון, בין ראשונים ובין האחרונים, אנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת ניר ברקת, הליכוד, שהגיע אלינו לאופן. שלום ניר. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, גם טוב, אנחנו נכנסים כבר לישורת האחרונה, אבל כאילו מתחילים להתקדם לקראת הבחירות. ככל הנראה לא יהיו פריימריז. אגב, אתה שמח שנמנעו פריימריז? אני עובר הלאה. קיבלתי את ההחלטה של התנועה, ומסתכל הלאה איך אנחנו מנצחים את הבחירות. כולי רתום עכשיו לראות איך אנחנו מנצחים את הבחירות, ואנחנו ננצח את הבחירות. אגב, לא עלתה בראשך המחשבה להצטרף לגדעון סער, לתקווה חדשה? תראו, חברים, גדעון עזב כי הוא הבין שביבי הוא לא מנצח, ויום אחרי נתניהו אני מביס אותו.
לכן, אני אצטרף אליו, הוא צריך להישאר ולהצטרף אליי. אתה אומר שהוא עזב כי הוא פחד ממך? הוא ידע שאני מנצח אותו יום אחרי נתניהו. נגמר לו הדרך להיות ראש הליכוד, להוביל את הליכוד, ולכן הוא חיפש חלופות אחרות. אגב, רוב האנשים שאיתו, אתה תגלה שבעצם נגמר להם מסלול הקידום בתוך הליכוד. כמו אלקין. כמו אלקין, כמו יפעת שאשא ביטון, ואחרות שהצטרפו שם. הם הבינו שבליכוד הם בתחתית או בזנב של הרשימה, ולכן לא הייתה להם ברירה במחאות כפולות, והם מחפשים חלופה. אתה יודע, מטייבים את זה, מציירים את זה בכל מיני ציורים, אבל זו האמת לאמיתה. לא היה לו סיכוי להצליח בתוך הליכוד, ולכן הוא הלך לחפש חלופה. אז אני אשאל אותך, אבל אולי אתה פרייר, הרי בבחירות הקודמות ראש הממשלה ישב איתך, ודיברתם על חבילה כלכלית. אמר שהוא יהיה שר האוצר. אמר שתהיה שר האוצר. בסופו של דבר, השיקולים הפוליטיים הכריעו, ושר האוצר הוא ישראל כץ, אתה אמנם מבט הביקורת, וגם בטח עכשיו יבואו, אתה לא חושש שכאילו אתה יודע, שעושים בך שימוש, ובסופו של דבר אתה יודע מה, בסופו של דבר, תושלח בצד הדרך? אז תראה מה קרה. אני, למרות שלא קיבלתי תפקיד, נשאר נאמן לליכוד, לדרך, מסייע ונאמן לראש הממשלה, מציע רעיונות, מכין תוכניות עבודה, איך לפתח את יהודה ושומרון, איך לעבוד בצפון, בדרום, מכין תוכניות, והגשתי. והמשיך להגיש לראש הממשלה איך לייצר פתרונות גם לקורונה, את התוכניות שלי כבר הגשתי לאנשים שקרובים אליו. תוכניות למה? לעכשיו? למצב כן, החדש? כן, כן, לקורונה. איך אנחנו מתמודדים בקורונה? אני מיד אדבר על זה. ואני החלטתי, למרות שלא קיבלתי תפקיד, להישאר בליכוד. והנה אחרים, אולי הם הרגישו לא טוב בתוך הליכוד, והם החליטו שמשיקולים אישיים, לא משיקולים אידיאולוגיים, משיקולים אישיים, הם החליטו לעזוב את הליכוד. תראה לאן הגיע בוגי אלון. תראה לאן הוא הולך, הוא כבר, הוא מדבר על צוללות, אבל הוא צולל שמאלה, עמוק שמאלה. אני החלטתי שהליכוד זה הבית, אידיאולוגית, פרקטית, אז לא תמיד אני מקבל את כל מה שאני רוצה, אז מה קרה? Okay. לא קרה שום דבר. אז אתה לא מקבל את מה שאתה רוצה? אבל בשורה תחתונה, רגע, okay. עוד דבר אחד okay. חשוב. כל סקר שאתה תעשה, אתה תגלה שאחרי נתניהו, ואני נאמן לו ויעשה הכל בשביל לעזור לו להצליח, אחרי נתניהו אני מוביל בליכוד. והדבר הזה, אולי בזכות העובדה שאני נאמן, ואני לא פוזל, ואני מכין תוכניות עבודה, ואני מוכן לקבל את ההחלטות, גם אם אני לא מסכים לכולן, זה בסדר. אולי גם היחידי שלא התווכחת, זה שלא קיבלת תפקיד. ראש הממשלה קיבלת לך, קיבלתי לו. אולי אתה כאילו בא, אתה בא מההייטק, אתה בא מעיריית ירושלים. מה זה? ביזנס, ראי אקדמה, ביזנס. ביזנסמן. רגע. זה מפלגה, כולם עם אמוציות, כולם עם יצרים, ואתה שם בשקט. אתה שכחת משהו קטן. כן. העיר ירושלים, קטנה כזאת עם 900,000 נפש, כמעט אין נושא שלא ישב לי על השולחן שנדרשתי לטפל בו. יותר גדולה מכל מפלגה כמעט. אני רוצה להזכיר לך שהתמודדתי מול ענקים ברמה הלאומית כשנבחרתי, ואני רק לא... אתה לך אני זוכר אפיזודה מול אלקין בתור ראש עיר ושר ירושלים, נכון? בקטנה. כל כך הרבה אתגרים ישבו לי על השולחן, ואני יודע לא להתרגש מהם, ואני יודע, אני רץ למרחקים ארוכים, מסתכל לטווח בינוני ארוך, ולא מתרגש אם אני מקבל... אבל אמרת בתחילת הדברים שלך כאן, אמרת, ליכוד מנצח. אנחנו מנצחים. כן, אני אסביר לך למה. רגע, שאתה אומר אנחנו מנצחים, זה אנחנו מנצחים ומרכיבים ממשלה עם בנט, או אנחנו מנצחים, ואחר כך נראה מה קורה. קודם כל בוא נדבר על הליכוד בראשותו של נתניהו. תראה, בוא ניקח קצת בפרספקטיבה. ראש הממשלה עבר 8 שנות אובמה בהגנה. ניצל בצורה הטובה ביותר את חלון ההזדמנויות עם הנשיא טראמפ והביא הסכמי שלום. מי חלם שאפשר להשיג הישגים כאלה? 2, בקורונה. אנחנו בינינו לא העם הכי ממושמע בעולם. אני מכיר עמים יותר ממושמעים. אבל מה זה יצירתיים? תחשוב שראש הממשלה התנפל על הנושא של הקורונה והביא לנו את החיסונים בצורה שאף אחד לא מבין איך הצלחנו. והעם שלנו, באופן היצירתי, הוא, ואני רוצה לתת גם קרדיט ליולי אדלשטיין, לשר, שר הבריאות, תראה איפה מביאים אותנו. אנחנו בקדמת העולם, ביצירתיות והתמודדות עם מגפה. ואני אומר לך שעכשיו, שאחרי שאנחנו כבר רואים את האור בקצה המנהרה, אחרי שראש הממשלה פרץ דרך של שלום, ופרץ דרך להוציא אותנו מהסיפור של הקורונה, עכשיו ראש הממשלה התעסק בכלכלה, ואין אף אחד במדינת ישראל שיודע להתעסק בכלכלה כמו, להביא פתרונות כלכליים. ומשרד האוצר עכשיו הוא גם כן יצירתי וחושב. רגע, אני התחלתי... מחוץ לקופסה. לא, אני טועה, אתה יודע, אני רוצה להתקדם. אני הבנתי שראש הממשלה, אנחנו מבינים, אבל אתה מעניין אותנו, אתה יושב. אז מיד אני ארחיב עליי או עלינו, על מה שאתה רוצה, אבל אני קודם רוצה להבהיר כמה הדבר הזה חשוב. אני חושב שהציבור הישראלי מבין שיש מישהו
שיש לו פרספקטיבה בינלאומית, עם המון ניסיון, קוראים לו בנימין נתניהו, הוא עובד בדרך של המחנה הלאומי של הליכוד, עם אחריות לאומית, אחריות בכל פרספקטיבה. וחד משמעית, יש לנו אתגרים בתחום הכלכלה. ואני אומר לך שאתה תראה בקרוב מאוד את ראש הממשלה נכנס לעומק לנושא הזה, אני כבר רואה את זה, והציבור יגיד, רגע, אנחנו לא מצליחים להבין. יש לנו שלום, יצאנו מהקורונה מובילים בעולם, אנחנו בכלכלה, אין לי ספק שהצעדים הבאים שיביאו, שראש הממשלה יאמץ, עם משרד האוצר, עם שר האוצר, עם כולם, רק הליכוד יודע להביא את זה. מי? גדעון סער... בנט אומר שהוא יביא את ה-400,000... גדעון סער יודע להתמודד עם האתגר הכלכלי הבלתי נקנת שעומד מפנינו. לפיד יודע לעשות את זה? בנט יודע לעשות את זה? לאף אחד אין אפילו חלקיק של הניסיון של ראש הממשלה נתניהו. ולכן, אני מאמין בסופו של דבר שעם ישראל יסתכל מה טוב לעם ישראל. ומה שטוב לעם ישראל בעת הזאת... הייתי יכול, אתה יודע, בתוכנית אחרות, יבואו יגידו לך נאשם, כתבי אישום וכו', אבל זה לא מעניין. בסדר, כן. למה, זה הביא מנדטים. לא. זה הביא מנדטים, מה אתה רוצה? זה הביא שלושה מנדטים. אנשים יודעים מה עומד על הפרק. כן, הכל תפור, מכיר. הכל, לא. כל אחד יודע בצד שלו. בסופו של דבר, כן, כל אחד יש לו את זה. התקופה שעברנו היא לא פשוטה. בקורונה יש אנשים שנפגעו מאוד מאוד קשה, אבל אני אומר לך, אני מסתכל על כמות העסקים. כל שנה בממוצע נסגרים 55,000 עסקים, סליחה, נפתחים 55,000 עסקים ונסגרים בסביבות 45. נטו 10,000 כל שנה. ואם אתה מסתכל על 18-19, נפתחו 20,000 עסקים. אם לא עושים כלום, ב-20-21 יסגרו 90,000 עסקים. ואני אומר לך שזה לא בשמיים להמשיך, לתת עוד חבילת סיוע גדולה, הלוואות שהופכים למענקים. זה משהו שאתה יודע שהולכים לעשות? אין לי ספק שכן. מה, טוב, אבל תן לנו איזה משהו אופטימי מתוך הראש הכלכלי שלך. בכל זאת, צריך להגיד, הבן אדם, הייטק וזה, חברה גדולה, מחר, עשה אקזיט, מה צריך לעשות? כאילו, בתעמלק לנו את זה להדיוטות. שני דברים פשוטים. דבר ראשון, צריכים למנוע סגירת עוד עסקים, ולתת להם מנות סיוע. למשל, אם כולם קיבלו כמה מנות סיוע, כל חודש, כל חודשיים, תן להם 3 מנות סיוע, 2 מנות סיוע, כהלוואה שהופכת למענק אם אתה עומד ב-60% מהעובדים שלך אחרי שנה. כן. זאת אומרת, אנשים שיודעים שהם יוצאים מהקורונה, שהם לא פושטים רגל, יקבלו מענק שיוציא אותם כמו זינוק בעלייה. הצעירים לא בדיוק יודעים מה זה זינוק בעלייה. אבל היום לעסק להניע מחדש, הוא צריך מלאי, הוא צריך עובדים, לשלם חובות, הוא לא יכול להניע בלי שניתן לו חבילת סיוע נוספת. וכשאנחנו מסתכלים על היציאה מהקורונה... אבל אתה אומר, ניתן לו למי, כי אתה לא יכול לדעת אם העסק מסוגל להחזיר או לא. זה בסדר, אתה נותן בגדול לפי גודל ההפסד שהיה. בטוחות כל שם? אז הפרטים לא חשובים כרגע, הפרטים אפשר לעבוד עליהם. זה דבר אחד. דבר שני, לתמרץ לפתוח עסקים חדשים. אנחנו צריכים לראות שהיום השוק שנוצר לאנשי עסקים, ליזמים, לעצמאים, הוא כל כך גדול, שאנשים מפחדים פחד מוות לפתוח משהו חדש. צריך לעזור לאלה שהם על סף סגירה, לעזור להם לצוף, הם היו בריאים לפני הקורונה, לעזור להם... אני צריך לומר, אני מהיכרות עם חלק מהאנשים, היו פה מחזורים, ואומרים את זה, בעלי עסקים, לא עסקים גדולים, היו פה מחזורים בנובמבר, דצמבר, עצומים, כמו לפני פסח, היציאות והכניסות מסגר, גם כן, קצת... מפיק, זה ברור. הטריפו את המערכת, לא, עלייה מאוד גבוהה. בסדר, אבל חברים, אבל אני מסכים, האמת הרוב בדיוק. יש לנו כסף לכל המהלך הזה? חד משמעית, כן. אין בעיית כסף. בוא לקבל סדר גודל של, אנחנו מדברים על אחוז תוצר לאומי, זה 14 מיליארד שקל. להשקיע עוד כמה אחוזי תל"ג, תוצר לאומי גולמי, זה השקעה, זה לא הוצאה. שכן, אם זה מציל עסקים, אז זה מהר יותר ישנו מס הכנסה. כמה עלויות הערכות פשוטות. מהר יותר יעסיקו חזרת עובדים. זה השקעה. זו השקעה הטובה ביותר שהמדינה עכשיו צריכה לעשות. טוב, יש עוד שאלה, היא קשורה לשיגעון החדש, שהביטקוין כבר על 43,000 דולר. אם בסיבוב הקודם, חברות בינלאומיות, בנקים בינלאומיים לא רצו לגעת בו, עכשיו כבר הופך להיות כמעט, אולי תחליף לזהב. אתה, כשאתה, בתור מי שהתעסק בזה הרבה שנים, שאתה בוחן את הדבר הזה, זה הולך להיות שחקן רציני בשנים הקרובות? זה לא רלוונטי למה שאנחנו עכשיו צריכים לעשות. לא, אבל בכלל, אתה כבר פה, אני לא מתעסק בזה. אני 19 שנה עזבתי את העולם העסקי, מתעסק רק בנושאים ציבוריים. ובשורה התחתונה, אז אמרנו, אחד, זה לעזור, להציל עסקים. שתיים, זה לעודד עסקים חדשים. אתה תהיה שר האוצר, עזוב, אתה תהיה שר האוצר הבא, בשלב הבא. לא מעניין אותי, באמת לא מעניין אותי עכשיו. אני, בוא, לא נדבר על אור הדוב.
בוא קודם כל נוודא שאנחנו מנצחים. אתה יודע מה, אני מאמין לו שלא מעניין אותו, אני מכיר אותו, אני מאמין לו. בסדר, אני לא, אני כאילו, אבל אני צריך לשאול את השאלות. לא, בסדר, אבל אני גם עוד יכול לתת תשובה שאני מאמין לו. זה הכל, לעזור לליכוד, להוביל, ולראש הממשלה נתניהו, להוביל את הממשלה הבא, וזה חד משמעית אפשרי, ובעזרת השם אנחנו נעשה את זה. חבר הכנסת ניר ברקת, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה. בפנינו, אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו, צופות וצופים, עוד מעט נהיה עם עורך דין יהודה שמעון בראיון בילדי וראשון, בעקבות הטענות לפיהן הוא עיקה את מפקד גצר גולני, אבל עוד לפני כן, באולפן תל אביב נמצא דובר קופת חולים מכבי, עידו הררי. שלום עידו. ערב טוב. ערב טוב, שנייה עכשיו אני, אבל לפני שאני פונה אליך, תשאל אותי למה אני כועס. בוא, אז תשאל אותי למה אני כועס. הוא מנסה להתחסן. אבל אתה כנראה צעיר מדי. 50, ובמכבי, אני מכביסט מלידה. כל החיים וכל המשפחה שלי בקופת מכבי. אני רוצה קומבינות. מה קרה? פתאום הסתבר שקופת חולים כללית... חגיגה. מה זה חגיגה? 45 ראינו. שישי שבת הם חיסנו את כל מודיעין 40 פלוס. גם מאוחדת. הם בכל הארץ מחסנים וכולי צעירים. כולל נשים בנות 35, וקופת חולים מכבי, אם אתה לא 60 פלוס, אתה לא יכול להתקרב. אז רצינו לשאול אותך, עידו, מה הסיפור הזה? למה רק אתם לא מחסנים בני 40 פלוס? אתה בעצם, אני אעזור לך לנסח את השאלה, אתה שואל למה רק מכבי כן. פועלת בדיוק לפי הנחיות משרד הבריאות. ועוד יתר הקופות, סליחה שאני אגיד את זה ככה, שכונה. אני אפילו אגזים ואגיד, זה ניצול החיסונים כשוחד שיווקי, ואת זה אנחנו לא נעשה. אני מוכן שנהיה לא פופולריים או פחות פופולריים. אני אפילו מבין שיהיו מבוטחים שבגלל דבר כזה יעזבו אותנו. זה לא יזיז אותנו מלעשות הדבר הנכון. הגשתם תלונה בעניין הזה? יש כאן אירוע בסדר גודל בינלאומי, וצריך לפעול כאן לפי הנחיות. אם יתחיל כאוס, אז כל דעלים כבר, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אנחנו לא במשחק, אבל זה מה שקורה, עידו, זה מה שקורה. כל הקופות עושות את זה. אתה אומר אתם לא, אתם יוצא הדופן בעניין הזה. כולם מדברים על הסיפור הזה. תראה מה הולך ברשתות החברתיות. ואני שואל, הגשתם תלונה למשרד הבריאות בעניין הזה? א', בוודאי שהגשנו לא תלונה, אלא תלונות למשרד הבריאות. ואני אומר שוב, אנחנו נהיה האחרונים להישאר במוצב הזה של הערכים ושל לעבוד לפי הנחיות. גם אם כל המוצבים מסביב ננטשו, אנחנו מקווים שמי שיושב במתכ"ל יבוא ויישר את כולם, כי מה שקורה כאן הוא כאוס, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. ואני אגיד לך עוד משהו. יש עכשיו עשרות אלפי עובדים בקופות החולים האחרות שיודעים שמה שקורה אצלם זה כאוס, שיודעים שמה שקורה אצלם זה פשוט בלגן, זה פשוט ניצול לא נכון של המשאבים, זה בזבוז, ויש אלפים של עובדי מכבי שיודעים שהם עושים את הדבר הנכון, חוטפים על זה ביקורת מהציבור, אבל אנחנו לא נזוז. מה שצריך זה לחסן את הקבוצות שבסיכון הכי גבוה להסתבך, ואני יודע שביממות הקרובות קבוצות החיסון ממילא יתרחבו ויגדלו, ולכן הרעש הזה הוא רעש שיחלוף בתוך יממות אחדות. אני קורא לישראלים, יש לנו באמת, אני אקח מערוץ אחר סליחה, אבל יש לנו ארץ נהדרת, ואנחנו נמצאים במצב מצוין. עוד יממה, עוד שתיים, אפילו עוד ארבע יממות של סבלנות, אבל שהכל יעבוד פה מסודר, מעולה, העולם אבל מסתכל עלינו בהשתאות. אני מבין, אבל אני עדיין שואל את השאלה ששואלים רבים המבוטחים שלכם, שסך הכל הם מרוצים, אני לא אגיד שלא מרוצים, וזה קופה גדולה מכבי לדעתי. אני גם במכבי עדיין. השנייה בגדולה, בגודלה, אבל מה קרה? כללית קיבלו יותר חיסונים, מאוחדת קיבלו יותר קטנים ממכם מאוחדת, קיבלו יותר חיסונים, איך הם מחסנים בכל מקום? בוודאי שלא. כל קופה קיבלה בהתאם לגודל קבוצת הסיכון שלה, ולכן יש כאן יחסיות. אלא מה? מכבי מתעקשת להגיע לכל מטופל בקבוצת הסיכון, גם אם הוא לא קבע תור ביוזמתו. אנחנו, אני אגיד את זה בגרשיים מאוד בזהירות, אנחנו ממש צדים אותו. אנחנו עושים את זה בטוב, מתקשרים אליו, משכנעים אותו לבוא להתחסן. כשאנחנו רואים בסוף יום שנשארו עוד מספר מנות חיסון שאנחנו לא רוצים לזרוק,
הדבר הראשון שאנחנו עושים זה מסתערים על הטלפונים ומקדימים תורים של אלה של מחר, של אלה של מוחרתיים, אומרים בואו עכשיו. אבל לא צעירים. והם מגיעים. אוקיי. עידו, אנחנו נחכה ולראות. אבל אני לא אומר לא צעירים, אני אומר מי כן. בני 50 פלוס. מה? עד שאני כבר כזה זקן, אז אני לא זקן. נעשה לך ראשי תיבות. אשתי יותר צעירה ממני בהרבה. היא כללית חוסנה. כל הכללית חוסנו. ורק אנחנו. אתה יודע מה ראשי תיבות של מכבי? אני בכלל ביתרים. רגע, אני רוצה... מי כמוך אז אני אעלה לך, הקופות אחרות בעצם אומרות לך... זה חדש, כן. הקופות האחרות אומרות לך, אתה זקן. אנחנו היחידים שאומרים לך, אתה בעצם צעיר מדי. תודה רבה, באמת. עכשיו אתם נזכרים. ואתה גם שלם על זה. בסדר, עידו הררי, דובר קופת חולים מכבי, תודה שבאת... הדרי. סליחה, יקירי. תודה שבאת באולפנינו בתל אביב. תודה רבה לכם. ועל הדברים. תשמע, הוא אומר פה דברים חריפים. חזק מאוד. קודם כל הוא אומר שוחד של קופות. תראה, אני אומר לך, אנשים רוצים לעבור קופות בגלל הדבר הזה. אבל אנחנו לא יודעים את ה... מבוגרים קודם. האמת, מקבל את זה. מקבל את זה שמבוגרים קודם. טוב. שכנע. ועכשיו לסיפור הבא, אנחנו רוצים לומר, שלום לעורך דין יהודה שמעון, תושב חוות גלעד, אתה יכול להוריד את המסכה. טוב. ובזום שלנו גם אלחנן גרונר, מהקול היהודי, נפנה אליך קודם. אבל האם אנחנו יכולים לראות את הסרטון מהאירועים אמש? בבקשה, קודם לכן. יש לנו את הסרטון? עוד לא, רגע, עוד שנייה, אנחנו נראה את הסרטון. טוב, בואו נפתח, עורך דין יהודה שמעון. בצבא טוענים, דובר צהל, הרמטכ"ל, אני רואה שר הביטחון, כולם מגנים. אתה תקפת אתמול את מפקד גדוד הסיור של גולני. אני אגיד רק כמה דברים. קודם כל לא באתי לפה כדי לתקוף אותו עוד פעם. אני באתי לפה קודם כל כדי להעביר מסר של פיוס. הדבר הזה נוגע לי בנקודה שהיא קצת מעוררת אצלי דברים מהעבר. אני ב-96 הייתי בצומת נצרים, איבדתי חבר מאוד מאוד קרוב בשם ויסאם עמר. יכול להיות מאוד שקרוב משפחה של המגד הזה, שעד היום לא ידעתי שהוא בכלל מגד ולא ידעתי שהוא קצין, יכול להיות שפיקדתי עליו בעופרת יצוקה. ב-2008 נכנסנו הגדוד היחיד, היחידה היחידה שנכנסה במילואים לתוך עזה, בחור בשם ג'מיל קיוף, ואין לי שום רצון... אחרי שהבנתי על מי מדובר בכלל, שעשה את מה שעשה אתמול, אין לי שום רצון לפגוע בו, להכפיש אותו ולהתנגח בו לשווא. בעצם אני רואה את עצמי גם כמי ששירת במשך 5.5 שנים ביחידה להבטחת שופטים, מעמודי התווך שלה בבית משפט שלום בירושלים, וגם כמי שהתנדב עד 2015 במילואים, הייתי בצוק איתן, עופרת יצוקה, עמוד ענן, אין מבצע שלא הייתי בו, מחומת מגן, אין לי שום רצון לפגוע במישהו מהצבא. אלא מה? שנראה לי שהכניסו אותי שלא ברצוני מתחת לאלונקה, והאלונקה היא הרבה יותר גדולה מהסיפור הזה של כן תקף או לא תקף. האלונקה היא הטיוח של המוות של אהוביה סנדק, שם הייתי עם בני משפחתי, 8 ילדים, מתוך הילדים שלי במספר, יש לי 10 ברוך השם. ברוך השם. הייתי, ובאנו למחות בשקט. במשך שעה, שעה וחצי, המחאה עברה בשקט, כשאני בכלל עומד בצד ומדבר עם ידידים, חברים ומכרים. קבוצת נערות ישבה על הכביש, ראיתי חייל, לא ידעתי מי הוא, לא ידעתי מה הוא, ניגש אליהם, לקבוצת הנערות, עם עוד כמה חיילים, ואת אחד החיילים נוגע באחת הנערות, בצורה שלי לפחות, הייתה נראית לא הולמת. ניגשתי אליו, אמרתי לו, תעזוב את הבנות, אל תיגעו בבנות, והוא בחר להדוף אותי ולדחוף אותי, לא הייתה לי ברירה. זאת אומרת, אתה אומר שרק אמרת לו לא לגוע בבנות ודחף לא, אותו. לא, הוא דחף אותי, הורדתי לו את היד, קפצו עליי 4-5 חיילים, ואחרי זה גם יותר, כפי שאפשר לראות גם בסרטונים, הרביצו לי, קראו לי את המסכה, לא אגרוף ולא שום דבר. הכל מתועד אגב, נכון? הכל מתועד. כלומר, אם... לא אני תיעדתי, זה סרטונים שאני קיבלתי, שאנשים שלחו לי מתוך ההפגנה. יפה, כלומר, למשטרה, הבנתי שהקצין, סגן אלוף קיוף, הגיש תלונה במשטרה. למשטרה יש חומרים, יכולים לראות אם הייתה פה תקיפה. גם לא במשטרה, אם אתה שואל אותי, היה פה איזשהו ניסיון הלאום, כי הקצין הזה הגיש את התלונה לידי. הגיעה ניידת שבכלל לא הייתה במקום. 20 דקות חיכיתי עם השוטר, שוחחתי איתו. הוא אמר לי, תשמע, כל האירוע מוקלט אצלי במצלמת חזה. אמרתי לו, בוא תראה לי. תראה לי, הנה אני פה. לא היה אגרוף ולא היה נעליים. מה אתה מבלבל את השכל? מה אני בכלל? אני מעוקב, אני עצור, מה אני?
הוא אומר לי, אתה עצור. הגיע ניידת, הקצין הזה, איוב קיוף, שהיום אנחנו יודעים מי הוא, נכנס לניידת, נתן גרסה, השוטר אומר לי, אתה עצור, תעלה לניידת, עליתי לניידת, הסיעו אותי לתחנת אריאל, ישבתי 40 דקות בלובי, אף אחד לא ניגש אליי, כעבור 40 דקות אומרים לי, לך הביתה. אמרתי לה, מה זה לך הביתה? תגידו, מה אתם עושים, צחוק? מה, איזה מין, איפה אנחנו ברפובליקת בננות? האם יש לנו את הסרטון, להראות את הסרטון? יש את הסרטון? אין, נפל. תקשיב, מכל הסרטונים, אני חייב להגיד משהו. אני עברתי היום על כל הסרטונים, והאמת שהיום בבוקר, אחרי התפילה, ניגשתי למשרד שלי והכנתי כתב תביעה, מתוך איזושהי התלהמות שעברה לי בראש, נגד הקצין, שלא ידעתי בכלל הוא קצין. כתבתי חייל א', חייל ב', משטרת ישראל, צבא הגנה לישראל והשוטר שהיה שם. תראה, כי בינתיים הנזק כבר נעשה, כי אם אני מסתכל על הציבוריות הישראלית, אין אדם שלא גינה אותך, אין גוף שלא, הצבא, דובר צה"ל. וגם עכשיו, גם בשעה האחרונה, כן. מתוך צה"ל, מוציאים עוד הודעה בעניין הזה. שמה? אבל אם יש... שאומרת, במהלך הלילה הותקף באלימות קצין צה"ל על ידי מתיישב, במהלך ניסיון פינוי ציר שנחסם על ידי מפגינים סמוך ליישוב קדומים, הטענות על נגיעות מיניות מצד הכוחות כלפי המפגינות שקריות ומשוללות כל יסוד. אגב, הוא לא טען מיני, הוא אמר הנראות. הכוחות פעלו כנדרש לפינוי המפגינים מהציר, לאחר שאלו סירבו יש לפנות. יש כל כך הרבה עדים שם. צה"ל מגנה ומוקיע אלימות. אין, אבל איך צה"ל קובע גרסה, האמת שזה גם בעיה. אם יש תלונה למשטרה, אז מה, אז דובר צה"ל הוא כאילו... הוא נהיה המשטרה. הוא נהיה גם השופט. לא הייתה גרסה במשטרה, רק היום בבוקר הגעתי מרצוני, בצהריים. כן. הגעתי מעצמי, הגעתי למשטרה, שם הודיעו לי שאני חשוד, נחקר בעזרה, על זה אחד, שישבתי על הכביש, וכל הסרטונים רואים שזה לא נכון, ומי בגילי, אני בגילי, אלך לשבת על הכבישים. אז בואו נראה, בואו נראה עכשיו את הסרטון, בואו תצפו ביחד איתנו. טוב, אני לא ראיתי פה תקיפה, אני מניח שיש עוד סרטונים, יראו, אבל פה המשטרה חייבת... אולי מילולית, אבל פיזית, בוודאי לא... לא, לא, פה צריכה להיות קביעה חד משמעית של משטרת ישראל, אני אסביר לך למה, כי אחרת זה נשאר כאילו, זה נשאר בוץ שהם ערכו לעורך דין שמעון, לנצח, הוא תקף קצין צה"ל. יכול להיות שזה ייגמר עכשיו כאילו באיזה, אתה יודע, בהתמוגגות, בפוגגות, כמו שהרבה פעמים קורה. אסור לוותר פה, פה צריך להיות, יכול להיות שהיה פה איזשהו עימות איזה, אבל אני לא ראיתי פה, לא ראיתי אלימות כלפי קצין. אבל אני אגיד לך איכן הבעיה המרכזית שלי, כאן שאני מסתכל על הסרטונים על זה. למה לא חיילות באות לפנות הבנות? למה להגיע למצב הזה? זה פחות בעיה שלי. כן, אני מדבר מהצד, אנחנו מכירים הרבה אירועים. כשיש נשים, זה שוטרות, וכשיש גברים, זה שוטרים. האם אתם יודעים שהבנות יושבות שם? אתם הרי יודעים, תביאו חיילת לפנות. לא מבין למה להיכנס לזה בכלל. מה הבעיה שלי? הבעיה שלי שבכל האירוע הזה היה שוטר אחד בלבד. שוטר אחד בלבד. נראה לכם הגיוני לשלוח את פלסר גולני עם המגד, עם כל הלוחמים, עם החפק שלו, ללכת ולפנות נערות שחוסמות ציר? כן, אבל אתמול הודיעו שלטובת כל ה... עניינים של הסגר, מכניסים יותר כוחות צהל מאשר משטרה. לפנות אותם, בסדר, אבל זה מה שהיה. אני מבין את התסכול שלו. אתה יודע מה, אני מבין את התסכול שלו, ולמה הוציאו את זה עליי? אבל אתה אומר, לא תקפת אותו בשום צורה, בשום דרך. לא תקפתי אותו, להפך. אני זה שהותקפתי, אני טענתי את זה גם לשוטר שהיה במקום. מוכן לעבור פוליגרף על זה? מוכן לעבור גם פוליגרף על זה. ותלונה שנאמר היום שאתה מגיש, שזה ירד מהפרק, אני מבין. לא ירד מהפרק, אני בינתיים, אני אומר לכם כבר עכשיו, גם כתב התביעה האזרחי שהכנתי. ועשרות עורכי הדין, אם תראו את כמות ההודעות שקיבלתי היום, מכמות מעורכי הדין שאני בקשר איתם, החל מאיתמר בן גביר, כל עורכי הדין של חוננו, עוד עשרות עורכי דין שאני חבר שלהם, ברמה האישית, אומרים לי, בוא נעזור לך לעשות את התביעה הזאת. הנה, גם אמר פה לי, גם אמר תביעה. ואני לא מתכוון לעשות את זה. טוב, ויש סרטונים. אני לא רוצה לחוף אותו. לא, אבל השאלה, מה יקרה? השאלה אם אתה נשאר עם הקטם הזה עליך, כי מעכשיו... אני לא אכפת. מהרגע שאיזה כתב צבאי אחד כתב... זה נגמר, זה עכשיו כל המתנחלים תוקפים גם. כל המתנחלים תוקפים. לא אכפת לי לסבול את הקטם. ואני אוהב, אתה יודע, שאני אוהב את חטיבת גולני והכל, ואני מניח שהרבה פה... אבל צריך פה לפעמים לדעת לעשות... אבל אם אנחנו כבר מדברים על דובר צה"ל, נמצא איתנו אלחנן גרונר, מהקול היהודי בזום, מצער. אלן אלחנן.
ערב טוב. ערב טוב, ואתה מספר סיפור שדווקא דובר צה"ל הצניע. כן, זה יצא ממש בהשגחה פרטית על הסיפור של יהודה שמעון בלי שידענו. מסתבר שביום שישי לפני שבוע וחצי נפצע מאבן שהעידה ערבי בכפר אל מואייר, באמצעות כלא דוד, נפצע מ"פ של גדוד חרוב בפנים, מאושפז, נכון ליום חמישי עדיין היה מאושפז, שבוע, אני לא יודע אם עדיין. דובר צה"ל לא הוציא על האירוע הזה מילה, וזה מראה פה קודם כל את הצביעות כלפי המתיישבים, שהנה פתאום אירוע שראינו בכלל שכנראה עלילה, אבל פה רצים לגנות והרמטכ"ל וכולם. אירוע כזה, וזה לא אירוע בודד, אנחנו חושפים פעם אחר פעם אירועים שבהם חיילים נפצעים מערבים, ודובר צה"ל כמדיניות לא מוציא שום דבר. עכשיו, יתרה מכך, אנחנו אחרי אירוע קודם שחשפנו פציעה כזו של חיילת ביריחו, הגשנו בקשה לדובר צה"ל לפי חוק חופש המידע, לדעת כמה חיילים נפצעו במהלך השנים האחרונות. כן. מעל חודשיים וחצי, מעבר למועד הקבוע בחוק, לא מחזירים לנו תשובה, מסתירים את הנתונים האלה, והנה פה, כשמישהו רוצה לסכסך את הצבא וההתיישבות, פתאום הרמטכ"ל קופץ, דובר צה"ל קופץ, כולם מוציאים, והדבר אולי הכי בולט פה, שאותם חיילים, אותם גדס"ר גולני יושבים בכפר קדום, יום שישי אחרי יום שישי חוטפים אבנים, חוטפים פצועים, מאנרכיסטים ישראלים, מערבים שמה, אף אחד לא פוצה פה ומצפצף על הדבר הזה. אוקיי, ואגב, צריך, מעבר לזה, נדמה לי שהייתה התקלות נוספת ביצהר עם אותו קצין, נכון? אנחנו, זה לא פעם ראשונה. לגבי האירוע באל מואייר, אריק ניאל מארגון עין לציון אפילו צילם באותו אירוע ערבים מיידים אבנים עם כלא דוד, חשופי פנים, פנינו לדובר צה"ל, עונים לנו איזושהי תשובה מתחמקת ממנה משתמע שכנראה לא ביצעו מעצרים שמה. אותו מפקד גצר גולני, שאני בטוח שיש לו המון המון זכויות, לפני משהו כמו שנה וחצי, האירוע כמעט דומה, ביצר מוצאים גם פתאום אותם כתבים, תקיפה של כן. גצר, מפקד גצר גולני, ומסתבר בסופו כן. של דבר לא תקיפה ולא יער. אגב, אותה, שאנחנו מדברים כאן על קצין, תעקו. מדברים כאן על קצין שנפצע והוא חושף את זה, אז גם לפני שלושה שבועות חשפנו עוד קצין כן, שנפצע לא, עם התמונות, כן. וגם את זה הצניעו ולא סיפרו לנו. אבל שוב, הפרקטיקה לטעון שהשאלה מה זה תקיפה היא תקיפה. לא כל כללה וצעקה היא תקיפה. מסתבר בסוף שלא תקיפה, אלא צעקו, היה איזשהו זה ויכוח בין תושב, אפשר לאהוב את זה יותר או פחות. כן, טוב. אני לא אוהב את הצעקות על חיילים וכולי, אבל יש הבדל בין צעקות שאפשר לגנות אותם, גם אם נאמרים גם דברים שלא צריכים להאמר, לבין תקופה פיזית. אבל צריך לזכור שהדברים האלה מגיעים, כי שולחים את אותם חיילים באמת להתעמת עם מתיישבים. כן, אבל לפעמים המתיישבים ש... זה לא שום סיבה, והדבר הזה יוצר תסכול. אלחנה, לפעמים... יש טענות מוצדקות לכאן ולשם. אלחנה, בואו נהיה מספיק הוגנים. לפעמים דברים שקורים ביצהר מצריכים התערבות של הצבא, ואנחנו... לא מדבר על ייצהר, אני מדבר על הפגנה עצמות אוקיי. בצומת הפועל. לא, שם אני לא מדבר, אני דיברתי על האירוע הקודם. ואין שום סיבה שישלחו את החיילים להתעמת עם התושבים פה. אלחנן גרונר, מהקול היהודי, תודה רבה לך שהבאת לנו את הסיפור על הקצין הפצוע מחרוב. ועכשיו אנחנו למשהו אחר. סיפור ב... סיפור, סיפור. סיפור, סיפור. בערב שישי האחרון, דיווח בכל הארבע בערב שישי, דיווח גם בערוץ 12, 13 ו-11, על כך שבשבוע קודם לכן, בניסיון פריצה, או ניסיון פריצה לבית ראש הממשלה, או לפחות מעבר של מחסומים, יחידת אבטחת האישים הבהירה את ראש הממשלה ורעייתו לחדר נסתר בבית. היו ניסיונות להגיד שהדבר לא נכון, כולל גם ניסיונות להגיד בשם המשטרה, מלי נוסבאום אמר, המשטרה מכחישה, אנחנו רואים את התמונות, אנחנו רואים את הריצה, זה חוף סלומנסקי. מי שמכיר, בדיוק, זה לעבור את המחסום הראשון. סלומנסקי, שמגיעים, בסוף הרחוב יש את הווילון, זה מרחק של 3 מטר לכניסה לבית. אנחנו לא מדברים פה על מרחק זניח, אנחנו מדברים ממש... זה להגיע ממש למעגל ההבטחה הראשון. לחלוטין, וצריך להגיד, אנחנו יודעים את הדיבורים שיש, אנחנו יכולים להשמיע פה הקלטות של שדמי, של ערן הדס, של סעדי בן שטרית, מי שרוצה רק לקבל אולי, רק תסלח לי שאני, אבל רואים את התמונות, מי שרוצה לקבל אולי קצת, להבין איך מה אנחנו רואים בתמונות, הצד השני זה הפגנות. זה הצד השני, יש שני צדדים, זה הכניסה השנייה, זה ממש כמו שאתה אומר, 3-4 מטר, טוב, לא נגיד בדיוק, אבל משם הם מגיעים לראש הממשלה. בכל מקרה, לבוא לטעון שלא היה דבר, כן היה. האם זה באמת
סטיקנטו, זה שככל הנראה, לא. זה החלטות של הבטחה. אבל הבטחה לא ידעת, אתה יודע, שמרק צ'פמן ירה בג'ון לנון, אף אחד לא ידע שמרק צ'פמן התחרפן, כי הוא ראה את התפסן בשדה השיפון, והוא חשב שהוא הולדן קופרפילד, והוא צריך לראות בג'ון לנון. או שהינקלי ירה ברייגן, אף אחד לא ידע שהוא השתגע, כי הוא ראה את הסרט נהג מונית. אתה לא יודע, אתה מבטח, אתה לא יודע, אתה לא בוחן כלל. צריך לעבוד לפינאלים. אם אתה עובר, טוב, אבל למה אני אדבר? אני אמנם הייתי מבטח, אבל יש פה מבטח יותר טוב ממני. גילי בינג, מנכ"ל בינג סרוויס. אלן. ערב טוב. ערב טוב. אז באמת השאלה, באמת השאלה הגדולה. תראה, אומרים, אני יביא, אני עכשיו צד של בלפור, אומרים, מה אתה רוצה? נכון, אנחנו מדברים, בסטיליה וכו'. אבל אנחנו חבר'ה טובים, אנחנו מלח הארץ. מה, נראה לך שאנחנו נגד אלימות, מה, אנחנו נעשה איזה משהו, אנחנו נפגע בראש הממשלה? מה אתה רוצה? מה הם רצו, לרקוד לי תאורה? אני לא יודע, אבל הם מתקרבים וכו'. מה? אבל אולי גם נגיד שגם גיל מאבטח את ראש הממשלה באירועים לא מעטים, אני רואה אותו לא מעט. אז הוא מכיר גם את הצרכים הביטחוניים. בכל תיק המאובטח, ובייחוד שזה סמל שלטון כמו ראש ממשלה, יש נהלים מאוד מאוד ברורים, וקווים אדומים שהם נחצים, אז יש נוהל ברור מה עושים, בכל מצב זה אפילו לא נתון לשיקול דעת. אוקיי. איך אומרים, הנהלים האלה נכתבים, שכולם רגועים, בחדר רגוע. לא, הנהלים האלה נכתבו בדם. היחידה להבטחת אישים איבדה ראש ממשלה במדינת ישראל, בצורה רשלנית, והייתי אומר בהתנהלות עלובה של היחידה. אני אומר. מפיקים לקחים ומתקדמים. בסוף יש פה את מיטב לוחמנו, מיטב בחורנו, הטובים ביותר. והנהלים, בייחוד לבית ראש הממשלה, מאוד ברורים. נחצה פה, פרצו מחסום. אי אפשר... מה רצו? שחכו, אולי ראש הממשלה יצא לקבל אותם? אנשים האלה רצו. אז כלומר, לפי הנחיות, כמו שאתה שואל, יש, פרצו מחסום, קטן כגדול, בסוף יש פה היד שלמה להיכנס לבית ראש הממשלה, הם לא רצו לא ליצור, אם היו נותנים להם פתח הכי קטן, אנשים האלה היו מגיעים עד פתח ביתו. והיו מנסים להגיע, מה, אני לא יודע, אני לא רוצה לחשוב, אפילו אנחנו לא רוצים לתת האופציה שיגיעו לראש הממשלה, בגלל זה, הנהלים מאוד ברורים, נחצה קו מסוים, כמו שחצו גבול. מה, חוצים גבול? אז אני אגיד לך, אתה יודעת מי אני מאשים? אני מאשים את השב"כ ואת משטרת ישראל. אם רחוב סמולנסקין הוא אזור שלא צריך להיכנס בו, הוא מעגל הבטחה. עם מחסום אף פעם. עם מחסום כזה. עזוב אותך, זה לא מחסום. היינו את זה בגבעת הקפיטול הרי, בואו, זה היה אנחנו עכשיו בימים האחרונים. ראיתם איזה מחסום פרצו, שם מחסום הרעי, מצחיק. קודם כל, באזור, במתחם החיצוני, זה באחריות משטרת ישראל. כן. זה לא באחריות שירות ביטחון כללי. זאת אומרת, עד לשער? עד לשער, זה באחריות משטרת ישראל. זה התנהלות ככה, כמו שראינו את זה? אני לא בא לבקר את המשטרה. בסוף, במבחן התוצאה, לא פרצו לבית ראש הממשלה. נכון, אבל במבחן התוצאה פרצו את ה... אתה מחסום המשטרתי. ברור, צריך להפיק לקחים. חמור מאוד. חמור מאוד. זה אחריות של מישהו, לא? לא אני הייתי אחראי על המחסום שם. בכל שבוע אנחנו רואים שההפגנות הן אלימות. אפילו שיש כאלה שמנסים לצייר את זה בצורה אחרת. נפרצים מחסומים, נאמרים דברים שלא צריכים במקום לשוטרי משטרת ישראל. יש שם תקיפות אלימות. בסוף המשטרה היא על המשמר. הייתה פה איזושהי תקלה מבצעית, צריכים לתקן אותה, לשפר אותה, ושלא יגיעו יותר למצבים האלה. כמובן שאני כבר ראיתי השבוע את ההתנהלות ואת המוכנות של משטרת ישראל, הייתה בביתים אחרים, הפיקו לקחים, והתקדמו יפה מאוד ל... הטענה היא, שמעתי, נדמה לי יואב לימור, הפרשן... כן, הוא הוציא, הוא בדיקת עובדות, מה שנקרא. כאילו כביכול שבשב"כ אומרים שזה חרטע, אני לא יודע, כי לא שמעתי דבר אחר מהשב"כ, אבל האם הפרקטיקה או הדפוס פעולה, ברגע שחוצים מעגל הבטחה, שבאמת באים ומכניסים את ראש הממשלה, האם זה נשמע הגיוני כפי שהיה... לוקחים, אני לא מכיר את העניין הזה, אבל לוקחים אפס סיכונים, אפס סיכונים. יש קו, החליטו שמחסום אחד נפרץ, אפילו שיהיו עוד 20 מחסומים בדרך. אחרי המחסום הזה, מאבטחים את ראש הממשלה במקום שמוגדר כחדר מבטחים. אתה חושב בחיי ראש הממשלה? אני סומך על לוחמי יחידה. לא, אבל עזוב, אני שואל אותך, אתה שומע את ההסתה. אתה שומע את הדברים, שואל אותך, אתה חושב בחלב. בהחלט יש סכנה לראש הממשלה, מה שאני רואה את ההתנהלות שקיימת היום, ואת ההפגנות, ואת השנאה. וגם על פי המידע שמתקבל. לי קשה לראות את זה בתור אזרח, את מה שקורה פה במדינה. לא, אני אגיד לך, אני באמת אומר, תשמע, בסופו של דבר, אני זוכר, אני אומנם בשנות אוסלו לא גרתי בארץ. הייתי אז בארצות הברית. אבל
אם אני מבין נכון, אני רואה את, את רמת התיעוב, השנאה, הארס, הדברים שאנשים... אתה לא יודע איפה זה יכול עובד. שמדברים עליו קל צ'אוצ'סקו אני... ולוי ה-16 וכו'. מה, השלטים עם בובות זה נתלות אותן. אני מלווה אותו, את ראש הממשלה, מספר שנים רבות, שנאה כמו שיש שם, לא ראיתי אף. אבל הוא קול, אה? הוא לא מפחד. עד קדימה, מסתער. אני חייב להגיד לך ככה מאחורי הקלעים. אני לא משנה באיזה אירוע, וגם ראיתי, שם פגשתי את גילי, בהבטחה של ראש הממשלה. אני שם שוחחתי עם ראש הממשלה, וראיתי איך, כעשרה מאבטחים, אומרים לו, אתה עכשיו בא מפה וזה, אז הוא בא להם, די, תפסיקו להגיד לי, אני יודע בדיוק לאיפה צריך ללכת. ויש לו את הנועל שהוא נאבק איתם, כי מטמטמים אותו, אבל הוא זורם, הוא בסוף הולך למה שאומרים לו. הטראומה של 95 היא טראומה שנחרטה. בשבועות האחרונים, אני גם אזכיר לך אירוע, אחד מחברי מפלגתו החדשה של משה בגי יולון, אם אתם זוכרים, באפולה, נכנס... בבית שען, אני הייתי שם. בבית שען, לדעתי זה ברמה, בשירות המודיעין האמריקאי, הוא היה נורא במקום. הם לא היו מחכים לדבר כזה. הנה, הוא היה באירוע הזה. אני נהיה מול העיניים שלי. נכון? זה דבר ש... זה לא היה אירוע. זה אינסטיק של שנייה, אתם צריכים להבין, זה... אבל אני שואל במקומות... הוא היה נדרס, פשוט אם לא המפתח לא מטיס אותו משם, הוא היה נדרס. אתה מדבר על נעלים, זה הנועל. שני טונות רכב. במהירות. אומרים לנו, די, תודה רבה לגילי בינג. בינג. בינג, בינג. מנכ"ל בינג סרוויס. תודה רבה לך. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים לסיפור אחר, לסיפור של... מה, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות? סליחה? מה אתם מדברים? מה אתם רוצים? רק תעשו פרסומות, יאללה, רק תגידו. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם הלל ביטון רוזן, כתב ערוץ 20, עם סיפור שלו, תחקיר על, אני חייב לומר, מאוד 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 בעייתי, האם בעצם מידע רפואי נמכר לגורמים זרים? כן, חד וחלק, אני חושב שכל מי שכרגע צופה בנו צריך לדעת, הראל ובועז, שהמידע הרפואי, שכל מה שקשור לו באופן אישי, אם הוא נבדק בשנים האחרונות, הוא כרגע צריך לדאוג, ועל כן הסיפור הבא. אנחנו מדברים על כך שבין השנים 2015 עד השנים 2016, סוף 2016, כל מי שנבדק בבית החולים העמק, כל מי שנבדק בבית החולים ברזילאי, הלל יפה, ובשני סניפים של קופת החולים מאוחדת, ייתכן מאוד שבבדיקות EKG, רנטגן ואולטרסאונד, המידע הרפואי שהיה בתוכן, כרגע עבר לגורמים זרים. עכשיו, אנחנו רק יודעים שהמכשור הרפואי הזה נמכר לצד שלישי, אנחנו לא יודעים לאן. יכול מאוד להיות שזה נמצא בחוץ לארץ, יכול מאוד להיות שזה נמצא ברשות, אנחנו רק יודעים שזה נמכר, מדובר על 79,000 אזרחים ואזרחיות של מדינת ישראל. עכשיו, הסיפור מגיע לפתחנו, מיד כמובן אנחנו גם נשוחח עם האנשים שחשפו את הדבר הזה, מגיע לפתחנו, וחשוב עכשיו להבין את הדבר הבא. כאשר אנחנו מדברים על מידע רפואי אישי, אנחנו לא מדברים על מספר אשראי שדלף, אנחנו לא מדברים על חברת ביטוח שירביט, מי שזוכר מהימים האחרונים, אנחנו מדברים על הדבר האישי ביותר של בן אדם, לא עלינו, על מחלות קשות, על גידולים הרי, על התיק הרפואי שלו, על דאטה רפואית, מדובר על הדאטה המסווגת ביותר והחמורה ביותר שיכולה לדלוף, וכאן קרוב ל-80,000 ישראלים, המידע הרפואי שלהם. המכשור הרפואי הזה נמכר, בעצם זה מכשור רפואי שמשומש, שנמכר למדינות אחרות. בדיוק. לא רק למדינות אחרות. למשל, איך הסיפור הזה בעצם התגלה? מדובר על וטרינר, שגם בסופו דבר בעלי חיים משתמשים בכל הדברים האלה, גם בטיפול בבעלי חיים, והוא למעשה לראשונה מגלה את הדבר הזה. וכמו שבאמת אמרתי, מידע רפואי מאוד מאוד רגיש דלף החוצה, והדבר הזה כמובן הגיע לפתחו של בית המשפט, שדן היום בתביעה ייצוגית של מיליארד וחצי שקלים. תכף נדבר עליה, ומה התגובות בינתיים של בתי החולים? על מבחינת בתי החולים, כמובן התגובה היא אותה תגובה סטנדרטית, הנושא המדובר מתברר בימים אלה בבית המשפט, אי לכך בתי החולים בעצם יגיבו בערכאות המתאימות, קופת החולים מאוחדת, כמובן גם מוסיפה, שהם משקיעים משאבים רבים, כדי לשמור על הפרטיות של המטופלים, וימשיכו לעשות כך גם בעתיד. בסופו של דבר, בהחלט מדובר בנושא מדהיג, אנחנו משוחחים היום עם בכירים מאוד במשרד הבריאות, שאומרים שבגלל שבאמת הנושא נדון בבית המשפט, הם לא יכולים להתייחס לזה בהרחבה, אבל הנושא הזה בהחלט לא יעבור לסדר היום.
ואיתנו עורך דין טל רכניץ, מנהל המשפטי של התביעה הייצוגית, ומקסים שניידר, בעלים פאזל מודיעין יצירתי, עליהם בעצם אתם החושפים, אני מבין. שלום וברכה. שלום וברכה. אז בואו נתחיל קודם כל באמת בחשיפה, איך זה נודע לכם? כמו שהלל נגע, בעצם וטרינר שרוכש ציוד לבית החולים שלו, למרפאה הרפואית, מגלה שבמכשור הרפואי שהוא רכש, בעצם נמצא מידע של מטופלים. אותו וטרינר חבר, מכר שלי, פונה אליי, בעצם אומר לי לבדוק את הסיפור, ואני נדעם. בעצם אני עובר על המרפאה, בודק את המכשור הרפואי, כפי שצוין בתחילה, אכן מכשירי אולטרסאונד, רנטגן. והכל, כל, בעצם כל המידע שהיה עצור בתוכם נשאר. כלומר, תמונות אולטרסאונדים של נשים בהיריון, לא נשים בהיריון. זאת אומרת, זה לא מחייב שזה משהו מכוון, יכול להיות שזה... לא, ברור שאף אחד. ככל הנראה זה עניין רשלנות. בדיוק. לא היה פה ניסיון למכור את המידע הרפואי הזה. תראו, אנחנו לא יודעים מה הניסיון לעשות שימוש במידע מעבר, מה שנקרא, למכור ולעשות איזשהו צור. אנחנו מדברים על... מידע שיצא מבית החולים, יש כן. פה המון, רצף התקלות פה הוא ארוך. המהות שמידע שיוצא מבית החולים הוא לא, מידע רפואי שכזה לא אמור לצאת מבית כן. החולים. עכשיו אני שואל, מי הרגולטור, עורך דין רכניץ? אתם תובעים את, בעצם את קופת חולים מאוחד, בתי החולים, מי הרגולטור עליהם? תראה, במשרד המשפטים יש גוף שנקרא רשות הגנת הפרטיות, שהיא אמורה לאכוף את הוראות החוק, ולהקפיד קלה כחמורה בוודאי על רשומות רפואיות. כאן יש תקלה, אני חושב שברורה ומובהקת, שמידע רפואי שאמור להימחק מלהיות מבואר למעשה מהמכשיר שנמכר, הדבר הזה לא מבוצע. חשוב לציין שאותו וטרינר שעלה על זה בדרך מקרה ושם לב, אני מניח שאם אנחנו נבדוק מרפאות נוספות, נמצא עוד מכשור. כנראה שיש פה איזשהו... תקלה מתמשכת. תקלה או דפוס פעולה, לדעתכם? קשה לומר, אני יכול להגיד לכם מה שכן ברור לכולנו פה, שמדובר במכשירים שונים שהיו בבתי חולים שונים, בתאריכים שונים, אז נראה שזה איזה סוג... בסוג של לקונה, כלומר אנשים חוסר תשומה, אני אגיד ככה. רשלנות. זלזול, יאללה, הנה המכשיר, בוא נעביר אותו. לא, תראה, אני לא חושב שמישהו פה מכר הרי זה, לא מכרו את המידע, אחרת היו מוכרים את המידע הרפואי בלי המכשיר. מכרו את המכשיר ואף אחד לא ניקה אותו. אבל אין גוף במדינת ישראל שאמור כאילו, חוץ מהרשות להגנת פרטיות לא תעבור מכשיר, חוץ לסמדות. אני יכול להגיד לכם יותר מזה, כולם מודעים לחשיבות של המידע הרפואי והגנה עליו. מנכ״ל משרד הבריאות הוציא חוזר וחוזר מנכ״ל לכל הגופים הרפואיים. עם אחריות אישית למנהלים, בסופו של דבר, הדברים האלה לא נאכפים ולא לא נשמרים. מי שכר את שירותיך? מי זו התביעה הייצוגית? פנו אלינו 5 אנשים שהמידע שלהם נמצא ברשומות, ביקשו שנייצג אותם. כמובן שאנחנו למעשה מייצגים את כל 79,000 האנשים שהשמות שלהם מופיעים ברשומות. יש, תניח שיש... זה כבר פנייה ראשונה, פניתם כבר לקבל? פנינו, אני יכול להגיד בצורה, כנה ושלמה, שההליך של הגשת תביעה נעשה כמוצא אחרון, פנינו במשך כשנה ההתנהלות, שום תשובה עניינית, הכל לקונית, הכל תשובות לקוניות. מה, טעויות, טעות אנוש? נבדוק, תביאו לנו. בסופו של דבר, המידע, הוא לא יכול להיות לא אצלי, לא אצל מקס, לא אצל הווטרינר, הוא נמצא היום בכספת ברשות להגנת הפרטיות, הארדיסקים. אבל אין ספק, הראל, שזה... נראה כמו טעות ולא משהו מכוון. לא, זה גם... כי פרטים של אנשים חולים לווטרינר, מה לו ולזה? אני אגיד לך מה, באותה מידה זה כמו שמאשימים פה, את ההסכם עם פייזר, לא. שם בכלל מעבירים מידע סטטיסטי. פה הבעיה היא שזה מידע לא סטטיסטי, זה מידע... מדויק. אבל אני גם כן, אני לא חושב לרגע שמישהו בבתי החולים חשב שהוא מוכר פה מידע רפואי. אגב, זה קורה לדעתך גם לא רק בבתי חולים הללו, זה יכול להיות במקומות נוספים. זה הליך מקובל למכור ציוד רפואי בין בתי חולים וכו'? זה הליך מקובל, לא בהכרח של למכור ציוד רפואי, זה הליך מקובל של למכור מכשור שנמצא נגיד ברשות בית החולים, או למשל מכשור שנמצא בבנקים, מחשבים שנמצאים בבנקים, חברות ביטוח, חברות אשראי, כל גוף שמנהל בעצם לא מעט מכשירים רפואיים, מחזיק בהם, ולאחר מכן הוא מוכר אותם. עכשיו, מחשבים למשל שהיו בבנקים למיניהם, או חברות ביטוח,
אלוהים יודע איזה מידע נשמר עליהם או לא נשמר עליהם. זה דבר שאני זה. שוב, בסוף אתה מוכר משהו, זה כמו שאתה מזורק את המחשב שלך, אם אתה לא עושה לו, אם אתה לא עושה לו, מפרמט אותו. עשינו מזה כמה כותרות, לא? אנשים כאילו, כן. אנשים ככה תופסים, גם אגב, גם הענן. במילה. מה שמקומם, שבפעולה פשוטה היה אפשר למנוע את זה, זה כמו שאנחנו נגן על גבולות מדינת ישראל בגשר אלנבי, אבל ליד יפשפש קטן שאנשים נכנסים ויוצאים. אגב, זה קורה ביהודה ושומרון, זה קורה כל הזמן. לא צריכים להשלים עם זה. תסכים על זה. תודה רבה, שניכם, תודה רבה. עורך דין רכניץ ומקסים שניידר, בעלים פאזל מודיעין יצירתי, ונמצא איתנו כאן, ינון מגל. העניינים. הוא בלחץ. הוא בלחץ. הוא רוצה חיסון. אני רוצה חיסון. כולם קיבלו חיסון סביבי, רק אני לא מתחסן. אתה מזלזל בי. אני יודע, אתה אומר, אתה מסודר, אבל הוא מסודר. הוא הכי פשוט, זה מה ש... אבל אני זקן, אתה כבר קיבלת, אני יותר מבוגר ממך. בשנה. אני לא קיבלתי חיסון. אבל אתה היית חולה. אז מה? מה הקשר? מה אתה בלחץ? אני בלחץ. מה? אז תהיה חולה בקורונה, הייתי חולה בקורונה. אבל יש כאלה שמתים. שפעת, יש כאלה. ואני אגיש לבד. מה, אתה יורם לס? מה זה שפעת? לא, זה שפעת, זה שפעת. מה אתה רוצה? מה הלחץ? גם לי גנבו לי את הג'קט, בוא, הבאתי מהבית. לא, זה אתם מתואמים בעניין הזה? לא יודע, מישהו לוקח לנו את הג'קטים. לא, תגיד לי משהו. זה קט גדול עליך קצת. נכון? הייתי אומר. תגיד, ינון, קיבלת הצעה מבוגי יעלון? תראה, אני לא מספיק ערכי וממלכתי בשביל להיות במפלגה של בוגי יעלון, לצערי. זה כאילו, הוא רץ עד הסוף. אני, החלום שלי זה להיות ימין ערכי. ימין ערכי? ימין אני כבר, אבל ערכי אני לא. לא, ערכי לא תהיה לעולם. לא, אתה לא ערכי מטבע בריאתך. מה קורה? מה העניינים? מה יש היום בפטריוטים? מה, כן, אני חושב שתעסקו ככה. יש את בצלאל ובנט בטח בקרב ראש בראש, רס בראש. תראה, עמית דיווח, ויקי אדם כרגע גם ידבר אצלנו בפטריוטים על זה, על אפשרות של חיבור בין בנט וגדעון, כאילו... לגוש. כגוש ימין אלטרנטיבי. ממלכתי. ממלכתי ערכי. ערכי. נקי. היית מה ברקת אמר עליו, הוא אמר שהוא לוזר, שהוא פחד להתמודד. בסדר, נו, אוקיי. החובש מן הסתם, לא החובש, התוקף ה... אבל זה דבר מעניין. כלומר, אם נגיד הם מוצאים 25 מנדטים, 30 מנדטים, משהו כזה... אז הם הלכו עם ליברמן ולפיד, וגמרנו, ואין... ומה אתה חושב? ויש ג'ו ביידן. ליברמן ולפיד זה לא מספיק להם. למה? ליברמן ולפיד מרץ. שאלה אם החרדים ילכו איתם. שאלה אם החרדים ילכו איתם. ליברמן. מה, זהו, סיימנו? אני רואה את הכיוון שלכם. התחלת. אנחנו סיימנו, אתה מתחיל. איתכם להתחיל זה ממש כאילו עם יד לגמור. תודה רבה לך, ינון מגל, ובהצלחה בפטריוטים. תודה. תודה רבה. תודה רבה. להתראות, נהיה כאן מחר.